היי לכולם, אני מאיה, איזה כיף שהצטרפתם אליי. אנחנו היום במטבח שלי, בבית שלי. אני מארחת אתכם לעשות מתכון כיפי, קליל, פרש, קיץ. אני הכי נהנית מבישול בעולם ומרכיבה על אופנועי שטח, אז היום אנחנו נמצאים בבישול. מה אני הולכת להכין היום? מתכון עדין של דק צרוב על קרם של כרובית, קצת ירוקים של ברוקולי ופטריות. אני בחרתי לבשל בסדרת הייבריד, זאת בעצם סדרה מהממת בדפוד אפיל. יש בה בעצם פיזור חום אחיד, אינון סטיק, מה שהופך אותה להרבה יותר בריאה. דג, חשוב לקנות את הדג הכי טרי שיש. את הדג אנחנו יכולים לבחור לשים בשלמותו, חצי כמובן, או לחתוך את זה לפילה כדי שזה יהיה יותר כיף בצלחת. בשביל דג אחד כחצי כרובית, נחתוך אותה ונכניס לתוך סיר עם מים. נוסיף קצת מלח למים ונשים אותה בעצם עד שהיא תתפקח. קצת ברוקולי, אספרגוס. אנחנו יכולים לתת להם ממש נגיעות קלות של הורדה של השכבה החיצונית של הגבעול. בעצם הירוקים שלנו, הכיפים האלה, יצרבו על הפלנצ'ה, יוקפצו, ואנחנו נשים אותם מעל הקרם כרובית. אני אוהבת להשתמש בפטריות שימאג'י. אז עכשיו אנחנו נוציא בעצם את הכרובית, אפשר להוריד אותה מהאש, ולסנן את המים. אנחנו נותנים לה לנוח שהיא תגיר את כל המים, כי אנחנו לא רוצים אותם בקרם שלנו. שמן זית, מלח, קצת מההל שלי, ופלפל. אני משתמשת בסיר הייבריד, זה סיר שבעצם עמיד לסריטות ולכן אני יכולה פשוט לטחון בפנים את הכרובית בקלות. אני שמה ממש קצת שמן זית, כמו שאמרתי לכם מקודם, זאת מחבת שהיא נון סטיק, אני לא צריכה שימוש בהרבה שמן. משהו כמו כף, ממש מספיקה כדי לצרוב דג כמו שצריך. ועכשיו, תכלס, זה החלק הכי הכי כיפי. מצלחתים, מאלתרים, עושים מה שבא לנו. אנחנו ניקח קצת מהקרם שלנו, נשים ממש במרכז הצלחת. מעל זה הירוקים שלנו ופטריות. מעל כל זה נשים את הדג שלנו, והסוד תמיד יזלף שמן זית לפני. לא משנה מה אתם מגישים. אז ניתן עוד זילוף קטן. זה עכשיו מושלם. וואלה.